ברוכים הבאים לאתר המרסייט. סרטון זה ידריך אתכם כיצד להגיש הצעות במכירה פומבית מקוונת. אם מכירה פומבית נפתחה להגשת הצעות, תוכלו לראות הודעה על כך בבאנר הראשי של דף הבית. לחצו על הבאנר כדי להגיע לקטלוג המכירה הפומבית. בדף זה תוכלו לעיין בפריטים ולעקוב אחר המכירה. בחלק העליון של הדף תראו סיכום של מספר הפריטים שפתוחים כעת להצעות, וכן את מספר הפריטים שכבר הוגשו עליהם הצעות במכירה. תוכלו גם לראות כמה הצעות הוגשו על פריט מסוים, על איזה מחיר הוא עומד כרגע, וכן את הזמן שנותר להגיש הצעות עד לסגירת הפריט. אם תרצו לשמור או לעקוב אחר פריט מסוים, תוכלו לעשות זאת על ידי לחיצה על אייקון הדיסקט. אם תרצו להגיש הצעה, לחצו על הפריט הרצוי. בדף הפריט ייפתח פאנל שיאפשר לכם להגיש הצעות. קראו בקפידה את המידע המופיע כאן. בחלק הראשון של תהליך הגשת הצעה, תוכלו להגיש הצעה רגילה או הצעה מקסימלית. כדי להגיש הצעה רגילה, יש ללחוץ על כפתור הגש הצעה, וכך תגישו הצעה על הסכום ההצעה הבאה. במקרה זה, זהו סכום ההצעה שתגישו. כדי להגיש הצעה מקסימלית, יש להכניס סכום לבחירתכם לתיבה המיועדת. המערכת תגן על ההצעה שלכם עד לסכום שהגדרתם. כלומר, אם המחיר הנוכחי של פריט הוא 200 דולר, ואתם מגישים הצעה מקסימלית על סך 500 דולר, הצעתכם תהיה הצעה גבוהה על הפריט, גם אם יוגשו הצעות כנגדכם, עד לסכום של 500 דולר. שימו לב שמחירי ההצעות עולים בקפיצות קבועות. תוכלו תמיד להיעזר בטבלת קפיצות המחירים שבאזור האישי שלכם. לאחר שהחלטתם להגיש הצעה, לחצו על הכפתור המתאים וכך תגיעו לשלב השני, דף וידוע הצעה. כאן תוכלו לעבור על ההצעה שלכם עוד פעם לפני שתתקבל במערכת. אם אתם בטוחים בהצעה, לחצו על כפתור אישור ההצעה. בדף הבא תדעו אם הצעתכם התקבלה בהצלחה או לא, ותוכלו לחזור למכירה הפומבית. תמיד תוכלו לעקוב אחר הצעות שהוגשו על ידכם או על ידי משתמשים אחרים בלשונית היסטוריית הצעות. בנוסף, תקבלו התראות במייל שמאשרות הצעות שהתקבלו בהצלחה, אם הוגשה הצעה יותר גבוהה משלכם, או אם המערכת הגנה על ההצעה המקסימלית שלכם. כעת נעבור על כמה מקרים שבהם הצעתכם לא תתקבל בהצלחה. אם תקבלו הודעה זו, זה אומר שאתם מתמודדים נגד משתמש אחר שהגיש הצעה מקסימלית שגבוהה יותר מההצעה הנוכחית שלכם. מכיוון שהצעות מקסימליות הן סודיות, לא תוכלו לדעת מה גובה ההצעה המקסימלית. קחו זאת לתשומת לבכם כשתחליטו כיצד להמשיך. תתקלו בהודעה זו עד שהפריט יגיע לסכום ההצעה המקסימלית שהוגשה לפניכם. אם תקבלו הודעה זו, זה אומר שמשתמש אחר הגיש הצעה לפני שאישרתם את ההצעה שלכם. במקרה זה, כדי להיות בעלי ההצעה הגבוהה, עליכם לחזור לדף הפריט ולהגיש הצעה חדשה על הסכום המעודכן להצעה הבאה. נשמח תמיד לעמוד לרשותכם במייל או בטלפון אם תתקלו בבעיות או כדי לענות על שאלות נוספות.